זה יעבור לו, נכון? אם השמיעה תחזור, אני לא יודעת. אנחנו נצטרך לעקור. אנחנו עשינו לו את כל הבדיקות. עשית כל מה שאפשר. אני הבת של ארי מרום. זה עידן הבן שלי. היינו עכשיו בקונצרט שלך. מאוד נהננו. תבוא שוב. עידן מנגן את כל היצירות שלך. בן כמה אתה? בן 12. יש מלחינים ספציפיים שאתה אוהב, עידן? באך, טביסי ושופן. לאט יותר. כאילו זאת הפעם השונה שאתה חושב על זה. מי לימד אותך לנגן ככה? עידן, יש לך אולי איזה קטע שאתה חיברת? את יודעת כמה ילדים מגיעים לי בחיים, ולא רק מהארץ. אבל אתה זה שמחליט. לא רק אני, את יודעת איך שזה עובד. אנשים שואלים אותי איך כל כך הרבה הצלחות יצאו מדלתות המוסד הזה. מישהו הרי היה צריך להציב כאן סטנדרטים. אין לך בושה. בשביל מה את עושה לו את זה? איך אתה תמיד אומר, אריה? יש מלחינים ויש טכנאים. תמשיך לדאוג שמכאן יצאו המלחינים.